כרגע בכלא בחצרים, גם הוא מחכה להחלטת המערכת. כל הכבוד לכם. ערן אביב תמיד תזכור, הסרבן הוא הגיבור. את ערן עוד נשחרר והכיבוש עוד ייגמר. את ערן עוד נשחרר והכיבוש עוד ייגמר. ערן אמר לא. שלמה אמר לא. הם לא מוכנים לקחת חלק בפשעי מלחמה, הם לא מוכנים לקחת חלק בהרס בתים, במחסומים לא חוקיים, בירי במפגינים, הם לא מוכנים להטיל מצור על אוכלוסיות, לעזור למתנחלים להרביץ לחקלאים פלסטינים, הם לא. ובתקווה שהדוגמה שלהם תחלחל ורבים אחרים יגידו לא. אני חושש להיכנס לכלא. הם בגלל התנאים הפיזיים והנפשיים והעובדה שלא עשיתי שום דבר כזה לפני. אבל אני חושב שבגלל האמונה שלי בצדקת דרכי, אז שאני אצליח לעבור את זה. אני ממש מקווה שהוא לא מרגיש לבד ושהוא יודע שלמרות שהוא שם בפנים, עדיין יש מסביבו רשת צמיחה גדולה של אנשים שאכפת להם ואיתו במאבק. לחשוב שאני עוד חודשיים יהיה פה בכלא, זה מחשבה מאוד משונה. לחשוב מה אני אעבור, מה אני ארגיש, האם אני אשמע את הצעקות. אבל אני מקווה שיהיה טוב ושאני אתרגש מזה שכולם מגיעים לתמוך. אנחנו פה כדי לתמוך בערן. סביר להניח שהפגנות כאלה לא מקרבות את סיום הכיבוש, אבל הן תומכות באלה שמסרבים, וכשמספרם יגדל, הם אלה שיסיימו את הכיבוש. אנחנו פה כדי לשמור על זכות הצעקה והסירוב, שמתישהו תהווה כוח פוליטי יותר חזק ותמנע את המשך הכיבוש. אז כשאני הייתי בכלא היו גם הפגנות תמיכה שארגנו יש גבול ומסרבות, וזה היה אחד הדברים שהכי חיזקו ורגשו, התחושה שאת מחוברת בחוץ, שיש מי ששומר ורואה ואכפת ממך ובמה שאת עושה, ושאת לא לבד בעיקר. כל מי שמכיר מישהו בתקשורת שינסה להכניס את זה, למרות שזה מאוד קשה, וזאת הדרך. לחץ פוליטי זאת הדרך. כולנו בהצלחה בשחרורו של ערן. ערן אביב תמיד תזכור, הסרבן הוא הגיבור.